ערב טוב, אני שמח לצאת לדרך, ותודה למי שהגיע ולמי שצפה בהקלטה. אני הולך ככה לדבר איתכם על מה שמצאנו, מה שמצאתי, וגרם לי להקים את Sweet Freedom, להסתכל, להבין אחרת את סוכרת סוג אחד, ולצאת לדרך למסע של כנראה 10 שנים לפחות. לפני הכל, הצהרה שאני אקריא ממש כמו שהיא במהירות. חשוב לדעת שסוויט פרידם הוא מיזם חקירתי קהילתי, הוא לא מהווה טיפול רפואי ולא מחליף ייעוץ רפואי אישי. מידע שמוצג מבוסס על מחקרים שפורסמו בכתבי עת מדעיים, והמידע מוגש לצורכי למידה והעשרה בלבד, ולא מהווה המלצה רפואית או הנחיה לטיפול. הפרוטוקול של סוויט פרידם הוא מסגרת חקירתית בפיתוח, הוא לא טיפול מוכח, הוא לא מאושר על ידי רשות הבריאות ולא מבטיח תוצאות קליניות. כל החלטה בריאותית הנוגעת לסוכרת סוג 1, לרבות שינויים תזונתיים, נטילת תוספים או ביצוע בדיקות חייבת להתקבל בליווי ובאישור רופא מטפל. תרומות למיזם מממנות פעילות מחקרית וקהילתית, הן לא מקנות זכות לטיפול רפואי ולא מהוות רכישת שירות. סוויט פרידם אינו בא להחליף את הרפואה הקיימת, אלא להשלים אותה באמצעות חקירה שאינה מוגבלת לפרדיגמה אחת בלבד. ועכשיו אחרי שאמרנו את זה, מה אני עושה כאן ומה אנחנו עושים כאן? קודם כל, זה התחיל בזה שבאפריל 2023, הבת המתוקה שלי, רומי, בת 5, התלוננה, אתם מכירים את זה, על כאבי בטן וחולשה, סליחה, כאבי בטן לא כולם מכירים את זה, לא כולם שמים לב, אבל בדרך כלל זה מגיע גם. חולשה, הגענו לבדיקות דם ושתן בבוקר, הרופאה התקשרה אלינו בצהריים, תיגשו מהר למוקד, במוקד, דקירה, ועל הצג 530, אני לא ידעתי בכלל מה זה אומר, באותה תקופה שהסוכר הוא 530, הרופא אמר, קח אותה מהר לבית חולים, אני לא שולח אותך באמבולנס, אבל תדאג להיכנס מיד. הגענו לשניידר, מחלקת סוכרת ילדים, ולהבחנה שזו מחלה אוטואימונית, מערכת החיסון תוקפת את תאי הבטא, הם נהרסים ולא חוזרים, ושצריך ללמוד לחיות עם אינסולין חיצוני לכל החיים. עכשיו, קצת על התפיסה הרווחת לגבי סוכרת סוג 1. אז קודם כל, כמו שאמרו לנו, זו מחלה אוטואימונית, זה התפיסה הרווחת, זה כבר לא מה שאני מאמין היום, ותכף אני אסביר גם למה. שמערכת החיסון השתגעה ותוקפת בלי סיבה ברורה, כבר יש לנו מחקרים שמראים אחרת. תאי הבטן נהרסו, אין דרך חזרה, ועם הזמן יהרסו לחלוטין. תפיסה נוספת שכנראה גם לא נכונה, ויש עדויות אחרות, ושכל מה שיש זה רק להתנהל עם אינסולין. אז באמת אם כל עוד אנחנו נמצאים במצב הזה, אז אנחנו באמת מתנהלים עם אינסולין, משאבה או תזונה דלת פחמימות, אנחנו שם לחלוטין כרגע, אבל כנראה שזה לא כל מה שיש לעשות. כנראה שיש שכבה, אנחנו גילינו שיש שכבה עמוקה יותר. רגע לפני שאני צולל לשכבה העמוקה יותר, חשוב לי להגיד מה בעצם תג המחיר שקיים לנו, ואנחנו, כל מי שיש לו סוכרת מכיר את זה, ואנחנו לא רוצים לשלם אותו לכל החיים. אז קודם כל יש את הסכנה היומיומית של היפוגליקמיה, ששמה אותנו בסכנת חיים קבועה, של חמצת שיכולה להתפתח, ושל כך שאנחנו אף פעם לא פשוט יכולים לאכול בלי תכנון מקדים, בלי תכנון של אינסולין, ואנחנו נעים בתוך הרולר קוסטר, בתוך הנדנדה הזאת של סוכר גבוה וסוכר נמוך. במחיר המצטבר, אז נוצרת עם הזמן פגיעה בראייה, בכליות, בעצבים מהסוכר הגבוה, יש סיכון מוגבר לצליאק, יש בעיות, עשויות להיווצר בעיות לב, כלי דם, תופעות כמו כאבי בטן, ובממוצע, סוכרת סוג 1 מקצרת את תוחלת החיים ב-12 עד 16 שנה, זה בהחלט נותן לי מוטיבציה לנסות לפתור את זה. מהר מאוד, שבוע אחרי האבחון של הבת שלי, הבנתי שאם מישהו יכול להקדים ולמצוא דרך, זה אנחנו. עכשיו אני אספר רגע פה על הרקע, שאני ריפיתי את עצמי מאסמה,
בשילוב בין שינוי דיאטה לבין מדיטציות עמוקות שהגיעו לשורש ופתרו את זה. אשתי ריפאה את עצמה מתת פעילות בלוטת התריס, למרות שאמרו לה שזה כרוני ושהיא תצטרך להיות על כדורים כל חייה. היא עשתה שינוי תזונתי, עשתה עוד דברים וריפאה את עצמה. וגם יצא לי לחוות בגיל 24 מוות קליני, שגרם לי לדעת שזה שמתתי, חזרתי, וגרם לי להבין שגם הסוף הוא לא בהכרח הסוף. עם הרקע הזה יצאנו לחפש. יצאנו עם החלטה להפוך כל אבן בדרך, לחפש כל רובד, ביולוגי, רגשי, אנרגטי, רוחני. ניסינו הומופתיה, ניסינו תוספי תזונה שקראתי עליהם, מצאתי עליהם מחקרים מעל 30 בתקופה ההיא, אוסטאופתיה, מדיטציות של ג'ו דיספנזה, רפואת על, תפילות, דיקור סיני, תזונה דלת פחמימות, טיפולים אנרגטיים, טיבטיים, התמדנו בהם הרבה. תזונה בעקבות אבחון תדרים, קריאת מאות מחקרים, אבחון רעלנים, אבחון קינסולוגי, תדרי צבעים, סוג'וק, הרפואה החדשה, מעקב רפואי בשניידר כמובן, בדיקת מיקרוביום, היינו אצל גסטרו, אנדוקרינולוג כמובן, שיחות עם הורים, נטורופתיה, עבודה רגשית, סדנאות פנימיות, ניסינו את כל זה. חלק עזר ברמה שתקופת הירח דבש של הבת שלי הייתה ללא אינסולין בכלל. היו לה הייתה תקופה, אני חושב, של כחודש, הייתה ללא אינסולין, לא ארוך טווח ולא קצר טווח, וגם עם קצת פחמימות, כלומר גם היה תזונה דלת פחמימות בעיקר, אבל גם היה מצב שהיא אכלה סמוצ'י, והסוכר ירד לבד. באותה תקופה ללא אינסולין גם ראינו שהיא יורדת להיפוגליקמיה בלי אינסולין. בעצם הבנו שהתופעה הזאת עוד הייתה לפני העלייה הגבוהה, לפני ההתפרצות של הסכרת, זה היה לה היפואים. היום אני יודע שזו תופעה שקיימת אצל חלק מהאנשים, וגם בעכברי מעבדה, אבל שום דבר מזה לא ריפא. עם זאת, התחילו להופיע לנו רמזים. בבדיקות האלה של המיקרוביום, בדיקת רעלנים שעשינו בכמה חודשים אחרי, בודקת מתכות כבדות, מיקוטוקסינים, שזה רעלני פטריות ועובשים, וראינו שיש לה תוצאות חריגות בכמה מהקטגוריות האלה, שהנטורופתית שהפנתה אותנו אמרה לנו, תקשיבו, זה תוצאות של, בדרך כלל של אנשים חולים כרוניים, לא תוצאות אופייניות לילדים. שיתפתי את התוצאות האלה עם האנדוקרינולוגית שלנו, היא אמרה לי, תקשיב, זה נורא מעניין, היא אמרה לי מאוד בכנות, מאוד מעניין, אבל אין לי מה לעשות עם זה, אני יכולה לתייק את זה בתיק, זה לא משהו שאנחנו בודקים, זה לא משהו שאנחנו מטפלים בו, אין לי שום דבר להוסיף לך לגבי זה. כמה שנים אחרי, לפני השנה, עשינו בדיקות מיקרוביום, או מיקרוביום בעברית יותר נכון, ושם בדיקות שמסתכלות גם על האיזון חיידקים במעי, וגם סופרת חלק אחד ממשהו שנקרא, נגיד את זה כבר עכשיו, חומצות שומן קצרות שרשרת, שהן בונות את המעי. ושם 3 שנים אחרי האבחון, ממש בינואר של השנה, 2026, ראינו שיש לה חוסר מאוד משמעותי באחד מחומצות השומן קצרות השרשרת שבונות את המעי. תכף נמשיך עם זה. גם זה, אגב, בדיקות שלא קיימות ולא מוכרות כל כך ברפואה הסטנדרטית. היום כבר מתחיל להיכנס, מתחילים להיכנס ניסויים ראשונים, גם עם פרופסורים שדיברתי איתם מישראל וגם בחול, שמתחילים לזוז לכיוון הזה של השתלות צואה וכדי לשנות את המיקרוביום. יש יותר ניסויים גם על פרוביוטיקה ודברים כאלה, מתחילים להסתכל לכיוון הזה וגם מגלים שם דברים מאוד מעניינים. אבל מה שקרה זה שבעצם כעבור
3 שנים מאז האבחון, אחרי קריאה של אלפי מאמרים, שיחות עם חוקרים ולמידה מתמדת, אגב, לא, אני חייב להגיד פה בשביל השקיפות, מה שהטה את הכף זה שבשנה האחרונה ה-AI התקדם לרמה שיכולתי לשלוח אותו למשימות של חיפוש וקריאת מאמרים שקיצרו לי שנים של עבודה. אם ב-2023 ישבתי בעצמי וחיפשתי והפכתי וקראתי, אז עכשיו ב-2026, תחילת 2026 או רגע לפני, דצמבר 2025, זה היה מאוד משמעותי, שלחתי אותו למשימה הזאת, הוא סרק אלפי מאמרים, ופשוט חיבר תמונה חדשה, מצא לי את המחקרים העדכניים, המשמעותיים, שגרמו להבנה אחרת לגמרי. מה זה הבנה אחרת לגמרי? והשקף הזה, אני אסביר אותו, הוא מאוד עמוס, הוא גם מאוד מדעי, הוא גם אה, עם המושגים המדעיים למי שרוצה להעמיק גם בעצמו, אבל בגדול, דבר ראשון, המחקר הכי משמעותי שפתח את הדלת בעצם להבין מאיפה הדברים מתחילים, אני שנייה רגע, יהיה פה עם השקף כמו שהוא צריך. ובעצם המדע מתקדם מעבר למודל של ההרס העצמי המקרי, מעבר למודל של מחלה אוטואימונית שבה במקרה תאי החיסון מתחילים לתקוף את תאי הבטא מסיבה לא ברורה. עכשיו, חשוב להגיד, זה שהמדע מתקדם לשם, מה שאני, כאילו, חשוב לי להגיד את הדעה שלי פה. מה שאני רואה שבעוד המדע מתקדם והמחקרים האלה נעשים, לוקח הרבה זמן למערכת ולהשתנות בהתאם. וזה המקום שבו אנחנו, בתור הורים או בתור חולים, יש לנו את האינטרס הבוער, לאסוף את הדברים ולקדם אותם מהר יותר, ולחבר את הנקודות מהר יותר מאשר התזוזה האיטית של העולם, של עולם המדע, שמוכתבת מכל מיני דברים ואנחנו גם ניגע בהם. אבל ב-2018 פורסם מחקר טדי, מחקר מאוד מקיף שעקב אחרי ילדים בסיכון לפתח סכרת, כאלה שיש להם אחים חולי סכרת או הורים, והמחקר הזה כל חודש, מהרגע שהילד בסיכון נולד, ההורים שלחו דגימת צואה למעבדה, והם עקבו אחרי המיקרוביום, המיקרובים שבצואה שלהם. ומה שהם ראו זה שחודשים לפני שהתפתחו הנוגדנים הראשונים לסכרת, היה שינוי דרסטי במיקרוביום, בחידקים של המעי. שינוי דרסטי שבפועל בין מדינות שונות החידקים היו שינוי בחידקים שונים, זנים שונים השתנו או נעלמו, אבל הפונקציונליות שקרתה שם היא הייתה זהה בכל המדינות. בפועל הילדים האלה איבדו את היכולת לייצר את ה-SCFA האלה, את ה-Short Chain Fatty Acid, את החומצות שומן קצרות שרשרת. הם אלה שמרכיבות את המעי. והם איבדו את היכולת הזאת, ורק 7-8 חודשים אחרי שהם איבדו את היכולת הזאת, התפתחו אצלם נוגדנים לסכרת. תובנה מאוד משמעותית שהייתה ב-2018, ורק נניח בכמה שנים אחרי, ב-2021, עשו מחקרים שראו שאם משקמים את המיקרוביוטה, אם משקמים את המיקרוביום, אז ההתקדמות של המחלה נעשית איטית יותר, והם ממש הצליחו לעכב את ההרס של תאי הבטא, כשהם התחילו לעשות ניסויים ראשונים בשיקום המיקרוביוטה. לא הצליחו להגיע לפתרון מלא, אבל ראו עדויות תומכות מאוד בזה. דבר נוסף, זה מחקר חדש, 2025,
NPOD היא קבוצת מחקר שמקבלת לבלבים בתרומה אחרי מוות, מקבלת לבלבים מסוג 1, מסוג 2 ולבלבים בריאים, והם מנתחים אותם והם בודקים מה יש בלבלבים האלה. אז קודם כל, החדשות המאוד מעניינות שלא מופיע בטקסט, זה שהם מוצאים גם אחרי שנים של סכרת סוג 1, הם מוצאים עדיין תאי בטא בלבלבים, שעדיין נמצאים שם, בכמות מאוד קטנה, אבל הם קיימים, הם לא נעלמים לגמרי. דבר שני, הם מוצאים שאצל אחוז ניכר מהתורמים שהיה להם סכרת סוג 1, היה להם כי הם נפטרו, לא כי הם פתרו את זה, היה זן של וירוס ויראלי, לעומת, והוא היה עם נוכחות מתמשכת, לא פגיעה, לא מודלק מאוד. כלומר, מצאו איזה וירוס שמסתתר שם, שיושב שם, כנראה במשך שנים, ויכול מתוך זה להשפיע. עכשיו, הווירוס הזה לא היה אצל כולם, אבל הוא היה אצל אחוז ניכר, אנחנו רואים 58%, לעומת 17% בביקורת, אצל אנשים בריאים. עכשיו, גם לזה יש כבר עדות תומכת, כי גם פה היה ניסוי ב-2023, שבו לקחו שתי תרופות שמשפיעות על חידקים ויראליים, שהן מנטרלות חידקים ויראליים כאלה מהסוג הזה, וראו שימור ב-C-פפטייד, בשימור של היכולת לייצר אינסולין עצמי, כאשר טיפלו עם שתי התרופות האלה. אז יש לנו פה שתי מסקנות מעניינות, ובואו נעבור לשלישית. את השלישית גילה פרופסור ברט רואפ, דיברתי איתו, הייתה לי יותר שיחה של, אגב, גם עם הפרופסור טומי ונטרן, שעשה את טדי, הייתה לי שיחה ארוכה, וגם עם פרופסור ברט רואפ, שפרסם ב-2021 מאמר שהוא אמר לי באופן אישי, הוא אמר לי, קיבלתי הרבה אש מקולגות שלי על המאמר הזה, אבל הוא אומר, הוא בעצם מוכיח שם שלא מערכת החיסון תוקפת סתם את תאי הבטא התמימים, אלא תאי הבטא קוראים למערכת החיסון לתקוף אותם. והוא הראה שם 3 מנגנונים שונים שבהם הם עושים את זה, הוא מראה, נזכיר כרגע 2, הוא אומר, תאי הבטא מגיעים לעומס בתאי, זה בכל תא בטא הוא כמו מפעל לאינסולין, המפעל הזה קורס מתוך עומס שיש עליו, עכשיו הוא לא אומר את זה באופן ישיר, אבל ההנחה שלי פה זה שהעומס נובע משני הדברים שקראו לנו פה בסעיף 1 ובסעיף 2, כלומר כנראה אולי מעומס ויראלי, או אולי מתוך זה שהמעי היה דליף ונכנסו רעלנים לתוך המערכת שלא היו צריכים להגיע לשם. ברגע שהמעי דליף, אז החלבונים שלא אמורים להיכנס, וירוסים שלא אמורים להיכנס, נכנסים לתוך הגוף במקום לצאת בצורה, ומשפיעים על תאי הבטא. כמו שאתם רואים פה, יש פה איזו הנחת עבודה, ועוד אין לי את המחקר שמראה בדיוק איך החלבון הזה חודר מהמעי ומתיישב על תא הבטא, אבל הוא אומר, התאים האלה מתחילים לקרוס, הם לא מצליחים לקפל את חלבון האינסולין כמו שצריך, הם מציגים בחלון הראווה, יש לכל תא חלון הראווה למערכת החיסון שהחלבון לא מתקפל כמו שצריך, והם משדרים אותות כימיים למערכת החיסון להגיע ולתקוף אותם. ובעצם זה משנה את המחקר שלו משנה את כל הפרדיגמה. והוא אומר גם, בשיחה הוא אמר, אני לא מאמין בשינוי או דחיקה או סליחה, לא דחיקה, suppression, ביטול או הורדה של מערכת החיסון, כי אני לא מאמין שהבעיה מגיעה משם, אלא
מתוך המצוקה שתאי הבטא נמצאים בה. ואני אחזור תכף לעוד משהו מאוד משמעותי שהוא אמר לי בפגישה. בשורה מאוד משמעותית נוספת, זה שתאי הבטא מסוגלים להתחדש בתנאים הנכונים. אז קודם כל יש איזו עבודה שנעשית כבר מ-2015, אבל עם התקדמות ב-2024, שמראים הורמון בשם הרמין, שבשילוב עם איזו תרופה גנרית, גורם להכפלת תאי הבטא בקצב מאוד משמעותי. 2% ליום, באמת יוצר איזה 600% בחודש או משהו כזה. זה מודל שהוא עובד כרגע בעכברים, אבל זה לא זה לא ההורמון היחיד שנחקר והראה תוצאות. יש הרבה צמחים בזמנו, ב-2023, כשחיפשתי ראיתי הרבה צמחים שעבדו על בעלי חיים והראו שם חידוש לתאי הבטא, והם לא עבדו על אנשים, בבני אדם. עכשיו, יכול להיות שהם לא עבדו בבני אדם, כי הסביבה עדיין הייתה רעילה ובוערת מתוך שתי הסיבות הראשונות שאנחנו רואים כאן. עוד משהו שאני אגיד פה על רגע, חשבתי, היה לי פה עוד משהו בראש שרץ לתאי הבטא כאן. לא, נמשיך רגע הלאה. עכשיו, אז שימו, ההסתכלות הזאת על, אני רגע אחזור שנייה, סליחה, אחזור כאן, לתוך השקף הזה, להסביר עליו עוד משהו. ברגע שהבנתי את הבעיות החדשות והפאזל החדש הזה שה-AI יצר והביא כאן, ממחקרים אמיתיים שבדקתי ודיברתי עם החוקרים גם, אמרתי לו, אוקיי, בוא עכשיו נפתח איזה פתרון. וישבנו ויצרנו פרוטוקול שמטפל בשלבים האלה, בסדר כמו שהם נוצרו. קודם כל לטפל במעי הדליף, אחר כך לעשות תהליך של ניקיון רעלנים, ניקיון של הווירוסים או המתכות הכבדות או המיקרוטוקסין שנכנסו לשם, ואחר כך איזון של תקשורת בין תאי האלפא לתאי הבטא. תאי האלפא הם אלה שאחראים להעלות את הסוכר, גם הם נפגעו. זה גם הבנתי, גם ממה שראיתי בבת שלי, שהיו לה, הזכרתי מקודם, שהיו לה היפוגליקמיה גם בלי אינסולין, וגם בשיחה שהייתה לי עם חוקרת נוספת, פרופסור איליאנה מריאנו מאוסטרליה, גם היא אומרת, תאי האלפא נפגעים, בעכברי מעבדה רואים את זה, קודם כל הם נכנסים להיפו, ורק אחר כך מתפתחת אצלם ההיפר והסוכר הגבוה. עכשיו נזכרתי גם על תאי הבטא. עוד משהו שבדקתי ומצאתי לו עדויות, אין לי כאן את הרפרנסים לזה, אבל שגם אם במחקרים שבדקו פשוט נשים בהיריון, כלומר יש את ההנחה, רגע שנייה, צעד אחורה, יש את ההנחה שתאי הבטא לא מתחדשים ולא מתרבים. אבל גם שבדקו בנשים בהיריון, לפני ההיריון, בתוך ההיריון ואחרי ההיריון, ראו דינמיות בכמות של תאי הבטא. כשהם היו בהיריון מתקדם, היה להם יותר תאי בטא, ואחרי הלידה, כמות תאי הבטא ירדה. וגם אצל אנשים שמנים, מוצאים יותר תאי בטא מלעומת אנשים רזים. זאת אומרת שתאי הבטא בסביבה בריאה הם כן דבר דינמי, והם לא איזה משהו שנוצר בכך רק פעם אחת וזהו. זה המסקנה. עכשיו, ההשערה של לקחת את כל הדברים האלה ולבדוק אותם בצורה מסודרת, עם וכשאנחנו משפיעים על כל ההיבטים, היא נופלת בין שתי מערכות של מימון. היא לא נכנסת לתוך המודל העסקי של תעשיית התרופות, כי אין פה
איזה מולקולה או משהו פטנטבילי, משהו שאפשר לשים עליו פטנט ולרשום את זה כתרופה אחת. מדובר פה על פרוביוטיקה, על סיבים, על תרכובות צמחיות. זה לא כנראה המסלול לתשואה מסחרית, וזה סיבה טובה לזה שעד עכשיו כנראה אין אינטרס כלכלי לקחת ולבדוק את זה. עכשיו, אני כן אגיד שיכול להיות שאם אנחנו, כשנצליח, אם נצליח, כשנצליח להוכיח ולראות את התוצאה פה, אז יכול להיות שיהיה צורך בכן לפתח פרוביוטיקות מדויקות יותר, ולשלב בסיבים התזונתיים הנכונים, וליצור את זה כסדרת קפסולות או אבקות מיועדות. כלומר, זה לא לגמרי שאין לחלוטין שום מודל עסקי, אבל זה לא איזה, זה לא איזה, זה יהיה נגיש גם בלי התרופות שלנו, גם בלי הפיתוח הפרוביוטי שלנו, וטוב שזה יהיה ככה. אז אין פה מודל עסקי לתעשיית התרופות, ויש פה גם צוואר בקבוק מאוד משמעותי אל מול המענקים האקדמיים, כי כל מערכת המדע הרפואה בנויה לבדוק כל פעם השערה בודדת ומבודדת, כלומר השערה אחת, איך פרוביוטיקה תשפיע על סכרת, על מניעת סכרת או על סכרת שהתחילה, או איך תרופה אנטיווירלית תשפיע עליהם. אבל ברגע שאני רוצה לעשות גם פרוביוטיקה וגם פרביוטיקה וגם ויטמינים וגם אנטיווירלי וגם אחר כך צמחים שמעודדים התחדשות תאי בטא, אנחנו נכנסים פה לרב-ממדיות שלא נכנסת לתוך ההשערות והדרך הפעולה החשיבה של המערכות היום. עכשיו, מצד אחד ההיגיון של המערכת היום בנויה ככה כדי לדעת בדיוק מה יצר את ההבדל. מצד שני, אפילו במקרי חיים, בהרבה דברים, אין דבר אחד שיכול להשפיע. אם יש לנו חור בסירה ונכנסו לנו מים לסירה מהחור הזה, כדי לתקן את האירוע הזה, אנחנו נצטרך לעשות שתי פעולות. אנחנו נצטרך גם לסתום את החור וגם להוציא את המים. אנחנו לא נצליח לרפא את הסירה על ידי פעולה אחת, אם רק רק נסגור את החור או רק נוציא את המים. גם במקרה של סכרת סוג אחד, אני חושב שיש לנו פה תאונת שרשרת שהתחילה מהמיקרוביום ועברה לרעילות בתוך הגוף ובתאי בטא, וכדי לתקן את הכל אנחנו נצטרך לעשות סדרת פעולות, וזה לא כל כך נכנס בתוך המענקי מחקר הקיימים. אנחנו בונים יוזמה מחקרית שתבדוק את כל הגורמים יחד בליווי רפואי. פרוטוקול עם 4 שלבים, מבוסס על בדיקות בליווי רפואי, לכל השארת עבודה במחקר ולא טיפול מוכח כמובן, שיתופי פעולה מדעיים עם חוקרים מובילים בעולם. התחברתי למעבדה אירופאית ולמעבדה אמריקאית, ועכשיו מצאתי עוד מעבדה אירופאית שבודקת בדיוק את מה שאנחנו צריכים, וקהילה שגדלה של הורים, של אנשי מקצוע שיכולים לתמוך בעשייה בארץ ובחו"ל. אני אספר לכם עוד משהו קצת על הדיאלוג שיצרתי. היו לי כמה שיחות בינתיים, יותר ממה שמוזכרות כאן בשקף, אבל ככה דגשים קטנים. פרופסור בר טרואפ, הוא חוקר סכרת 35 שנה, סוכרתי סוג אחד בעצמו. אני אספר לכם, זה כתוב שם בצורה מאוד עדינה, אני אספר לכם שהוא אמר, הוא הסתכל הראיתי לו 2 שקפים, הראיתי לו שקף אחד שמראה איך הוא מסביר את העומס התאי והפתרון שלו,
איך אנחנו מסתכלים על למנוע את כל העומס התאי בתאי הבטא מהשורש. והשקף השני היה הפרוטוקול הרב שלבי שלנו, כלומר לסגור את המעי, לטפל לנקות את הגוף, לאזן את הלבלב ולתמוך בחידוש שלו. היה לו איזו הערה לגבי הסדר של הדברים, אבל אחרי זה הוא אמר, בעיקרון זה אחרי 35 שנה, זה מה שאני חושב שהפתרון, זה מה שאני חושב שבסופו של דבר יביא את הריפוי לסכרת סוג אחד. וזה היה מאוד, מאוד מרגש לשמוע את זה ממנו. הייתה לי גם שיחה טובה עם טומי וטנן, שעשה את מחקרי הטדי, הבנתי גם איפה הוא ממוקם, הוא לא אנדוקרינולוג, הוא לא מישהו שירוץ לריפוי הסכרת, כי הוא חוקר את המיקרוביום, וזה ההתמחות שלו. נתן לי כמה דגשים לגבי האיסוף דגימות, ואיך להסתכל עליהם בצורה מקצועית יותר, כי ברגע שיהיה לנו את התקציבים, איך לנתח את כל המיקרוביום בצורה טובה יותר. והייתה לי גם פגישה עם דוקטור אליאנה מריאנו, היא עובדת היום על סטארט-אפ, על תרופה בעצם, שמביאה את אבני הבניין האלה, את החומצות שומן קצרות שרשרת שחסרות אצל סוכרתיים סוג אחד, בצורה של אבקה שמצליחה לעבור את מערכת העיכול ובאמת להגיע למעי. והיא ראתה תוצאות מאוד טובות עם האבקה הזאת, גם בבעלי חיים, ברמה שהיא מנעה מעכברי מעבדה שמפתחים סכרת לפתח סכרת, וגם חלקם היה שם ריברסל, היה שם שחזור והחלימו למרות שהם כבר התחילו לפתח את הסכרת. והיא עשתה גם מחקר בבני אדם, וראתה ככל הנראה תוצאות ראשונות טובות, הוא לא פורסם. היא עברה לפתח את זה כסטארט-אפ. הגישה שלנו שונה מהגישה שלה, כי אני רוצה לנסות להחזיר את היכולת של הגוף לייצר את החומצות שומן קצרות שרשרת האלה בעצמו. ולא רק לגרום לו, לתת לו אותם כקביים לכל אורך החיים על ידי אבקה. ואנחנו רואים שהכיוון חשיבה שלנו הוא מסתמן שהוא ישים גם ממרקרים ראשונים. אז מה חייב לקרות אבל על מנת שנוכל להמשיך? אז קודם כל אני אשתף לכם שמאז שבדצמבר 2025, כלומר לפני כבר 8 חודשים, עוד רגע 9 חודשים, שהבנתי איך הפאזל הזה מתחבר והתחלתי להעמיק בו. הבנתי שאני שם הכל בצד ומקדיש את עצמי לזה, גם בשביל הבת שלי, אבל גם בשביל כל החברים, ויש לי קהילה בעצם של אנשים חולי סכרת, ואני חושב שאם יש פה הזדמנות, אז צריך, אם יש פה הזדמנות לרפא את זה, אז צריך לגלות אותה ולעשות את זה. ויתרתי על הקריירה שלי, ועברתי להקדיש את כל הזמן שלי לפרויקט הזה. בתקופה הזאת עשינו את הסינתזה של עשרות מחקרים לפרוטוקול מובנה. פניתי ודיברתי עם חוקרים מובילים בעולם, תכננו מחקר קליני ראשון, בנינו קהילה, קבוצת של הורים, אתר בעברית ובאנגלית, עמוס ומקיף, מסמכים מקצועיים, חיבור למעבדות עולמיות, ואפילו התחלתי ליישם את הפרוטוקול על הבת שלי רק בהיבטים שאפשר, שכל אגב תוספים, מדובר על השימוש בסופו של דבר, או בתוספים שהם מאושרים, שהם בטוחים, שהם בתוספי תזונה שהם
שכאילו לא, שאפשר להשתמש בהם. אז יש שלב אחד שבו, של הפרוטוקול, שבו אנחנו מיישמים את זה עליה, ואנחנו, ועם זאת גם שרפתי את כל החיסכון שהיה לנו למשהו אחר בתקופה הזאת, על הזמן, על הבדיקות, על העשייה, ופה אנחנו חייבים שמי שאיתנו בסירה הזאת ורוצה לתת צ'אנס לכיוון חקירה הזאת להתפתח, אנחנו צריכים את ההירתמות שלכם ואת העזרה שלכם. יצרתי 3 מסלולי שותפות, כל אחד לפי היכולת, בין אם מסלול של תמיכה על ידי הקהילה, אני מיד רגע אעלה גם את הדף הזה, שמאפשר עדכונים שוטפים יותר, עדכונים שוטפים, סיכומי מחקר ותובנות, להיות חלק מהקהילה, מקהילה חוקרת ולומדת, בין אם שותף מחקר, עם שקיפות מלאה בתהליך וגישה לקבצים, שיתוף בהתלבטויות ועדכונים מעמיקים, ואנחנו מחפשים גם את השותפי עוגן. האמת שזה היה הציפייה שלי מההתחלה, למצוא את המשפחה אחת או שתיים שיש להם אמצעים, שיכולים לסלול לנו את הדרך, לפנות אותי מהצורך לגייס כספים לתוך הדבר הזה, ולפנות אותי להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים טוב, של למצוא את השותפי מחקר, את האנשי מקצוע שאנחנו צריכים פה, ולצרף אותם לצוות, לצאת לדרך. כבר יש לנו איזה מקום, מרפאה שאפשר לעשות בה את המקרה, תחת פיקוח רפואי, לעשות את הבדיקות הראשונות, לקחת 6 מקרים ראשונים ולבדוק אותם, כמובן אחרי אישור רגולטורי, והכל צריך להיות מסודר ותפור לפי החוק ולפי רמות הבטיחות הכי גבוהות. לא נעשה שום דבר שהוא לא, אבל אנחנו מחפשים את הסלילת הדרך לזה. מבחינתי הצורך עכשיו לעצור ולעבור לגיוס כספים הוא הסחת דעת וזמן משמעותיים, שהייתי רוצה לסגור את הפער כמה שיותר מהר עליהם. אז אני אומר את זה בכנות, ואני גם אומר בכנות שאנחנו נמצאים בתחתית של החיסכון שהיה לנו, על העדים שלו, והצלחנו כבר להתחיל לגייס ברמה של 15,000 שקל, ואנחנו בתחילת הגיוס פה, 15,000 שקל עד עכשיו פחות או יותר, 2,000 שקלים או אם לא פחות חודשיים. אנחנו חייבים קפיצת מדרגה, אני אומר את זה בכנות, אם אתם מכירים או אם אתם יכולים, אז זה קריטי. וזה קריטי כדי שנוכל להמשיך את זה, זה קריטי כדי שנוכל לחקור את הכיוון הזה, ולבדוק אותו באופן מלא. אז אני רוצה לתת לכם רגע את הגישה, סליחה, בואו נראה רגע את הגישה לזה, וגם אם יש לכם שאלות, אז תכף לענות עליהן. אני אתן גם למי שרוצה את הקישור הכי חשוב בעצם. אחר כך גם אפשר, ברגע שגם תורמים, תקבלו גם כל גישה, אם תרצו, לדברים נוספים. וגם שולח את זה פה בצ'אט. ובואו נראה אם יש שארית למצגת. אני מאוד מקווה לראות אתכם איתנו בדרך הזאת, ואני מאוד אשמח גם לענות לכל שאלה שיש ולהעמיק איתכם. תודה נוגה, כותבת מרתק ומעורר השראה, גם אמרה וגם איך.
ולטובת מי שיראה את ההקלטה, אז אתם יכולים לכתוב לי, אם יש לכם שאלות מהותיות, אתם יכולים לכתוב לי בפרטי. אם יש, אם אתם מכירים תורמים גדולים, או אנשים שיכולים לקחת את זה ולסלול לנו את הדרך, או אם אתם רוצים להעמיק לפני שאתם מתחייבים ותורמים, ומצטרפים לאיזו הוראת קבע או משהו, אפשר לקבוע איתי שיחות אישיות עדיין. אז אפשר להגיב לי ואני אשלח לכם קישור לזה. ואם אין עוד שאלות, אז אנחנו נסיים פה, אני אשחרר אתכם. ל- לערב טוב, אוקיי. אנחנו נסיים פה. אני מאחל ערב טוב, אני מאחל לנו שנגיע ליעד הכספי בקרוב, שיגיעו לנו האנשים הנכונים, שיסללו לנו את הדרך הפיננסית, כדי שנוכל להמשיך בחקירה הזאת ולפרוץ, בתקווה, לפרוץ דרך לכולנו. לילה טוב.